אנחנו רוצים להשתמש בחוכמת ההמון ולהוכיח שאפשר לעשות פוליטיקה הרבה יותר טובה ממה שיש היום. היי, אני אורלי, אני ראש צוות תקשורת, הוא עדיין בהקמה. בסדר? נכנסו למערכת, ומה שהיא ביקשה מהם, אורלי, זה להציע שם. אני אשאל אתכם שאלה, תוך כמה זמן לוקח להחליט שם כשכל אחד יכול להציע? 53 איש. כל אחד יוציא ולבחור שם אחד. כמה זמן לוקח? טוב, זה כתוב כאן את התשובה. 5 דקות. עם המערכת. מה שקורה, כולם מציעים, ואז אתם יכולים לדרג וזה עולה למעלה. מה שקורה כאן, השם שהתקבל הוא... מה השם שהתקבל מי יודע? כל העם. כל העם. עד היום אנחנו משתמשים בשם הזה והוא נבחר כאן במערכת הזאת. וזה היה תהליך פשוט, אנחנו עושים תהליכים יותר מורכבים והכל פועל באפליקציה כדי שתוכלו לקבל החלטות מהבית, כדי שיום אחד, עוד כמה שנים, אנחנו מקווים, את ההחלטות על המדינה תקבלו מהסמארטפון אחרי שחשבתם ושקללתם את הכל. אנחנו בהזדמנות נסביר איך זה עובד. זהו, תודה רבה חבר'ה.